ולא ישים קץ לחייו. אתה שומע על איזה שטויות אנשים היום מתאבדים? על שטויות. זרקו לי מילה, ביעשו אותי. הוא התאבד, תלה את עצמו באמבטיה. חברים צחקו עליי בכיתה, הוא מתאבד. אין ערך לחיים, בשנייה אדם זרוק את החיים שלו. מי שמבין מערכם של חיים ויודע מה זה שמחיים אפשר להפיק תורה, אפשר להפיק מעולם הזה, עולם הבא, הוא לעולם לא יתאבד, לסלוח יד בנפשו. אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם משהו. הייתי בבני ברק, יום העצמאות. אמרתי לכם, יום העצמאות, הייתי בכמה מקומות, הייתי בנשר, הייתי בחיפה, היינו סתובבנו. אז הנקודה אחת לפני האחרונה, לא, שתיים לפני האחרונות, אחד זה היה בני ברק, אחר כך זה היה פה באור יהודה, ואחרי זה פה השיעור הקבוע באור יהודה. אז שתי תחנות לפני הסוף. אחד לפני השניים האחרונות, הייתי בבני ברק. ואותה אני מסיים לדבר, ניגשים אליי מלא אנשים, כל אחד עם השאלות שלו, פתאום אחד ניגש אליי, אומר לי, הרב, אני רוצה לדבר איתך. הוא לקח אותי לצד ואומר לי, אני לא מצליח להתגבר על היצר הרע, זה כבר קשה לי. בחור חרדי, עם פאות, זקן, מעיל ארוך. הוא אומר לי, אני מתאבד. אני מגלה לך את הסוד הזה. היה שווה לי לעשות את הסיבוב של כל היום הזה, רק להצליח להוציא לאיש הזה את השטות הזאת מהראש שלו. אמרתי לו, בוא רגע, אתה רוצה להתאבד? אמר לי, כן. אני לא יכול. אין שיקוי. אומר לי, להיות חילוני? אני לא יהיה. אז אני רוצה, הוא אומר שהוא רוצה למות לפני זה. אני לא אמרוד בשם. אבל אני יודע שאני לא אצליח לשרוד, אז הוא רוצה למות. אמרתי לו, אני רוצה לגלות לך סוד. אתה לא רוצה להיות פושע, אתה אומר, לעבור על דברי השם. אתה יודע שהעבירה הכי גדולה בתורה זה אחד שמתאבד? אין יותר גרוע מזה. אין יותר גרוע מזה. מי שמתאבד, לא קוברים אותו בבית קברות, אלא מחוץ לגדר, ואסור לשבת עליו שבעה, ואתה נקרא הפושע הכי גדול בעולם. אמרתי לו, חשבת שתגמור את הצרות שלך פה? שמה? כתוב, מפורש כתוב. המדרש אומר שכשאם אדם מתאבד, מגיע לגיהנום, הרשעים צועקים לו, צא מפה, אין לך רשות להתקרב לפה רשע. שמעתם? הרשעים בגיהנום. צועקים לו, אל תתקרב לפה, אחד, הוא לא נכנס לגיהנום, לא נותנים לו להיכנס. אין לו רשות. אתם כותבים על מה אני מדבר אתכם? אמרתי לו, תגיד לי, אתה הבנת את זה? גימיל אמרתי לו, אני אומר, למה החלטת שאתה לא יכול? בודו שאתה יכול. דיברתי אותו, עודדתי אותו. הוא אמר לי, הרב, אני לא מאמין, נתת לי חמצן.